מה? נו. שלום לכולם. שלום. בוקר טוב לכולם. לורנה, מה שלומך? מצוין, בסדר. מה קורה? היי, רימונה. אוהד, אתה שומע אותי? שומע אותך מצוין, מבחינתי אפשר להתחיל. ואנחנו יכולים להתחיל 10:00, יקיות. יקיות, זה שם המשחק. לפעמים, אני אוהבת יקיות. ברוכים הבאים לעוד השתלמות של האגודה. אנחנו מאוד מאוד שמחים לארח כל כך הרבה מורים, 152 מורים לעת עתה, בהשתלמות. אנחנו כמובן גם מאוד שמחים לארח את אוהד נחמני, יושב אי שם רחוק בספרד, כדי ללמד אותנו קצת יותר על עולם הראייה. יש פה מורים מאוד מקומות מרחבי העולם, וזה מאוד משמח אותי. שאנחנו יוצרים קשר גם למרוחקים מאיתנו. ואני אעביר, רק אני אגיד תודה כמובן לחברי הוועד העושים עימי במלאכה, לרוחלה, לאייל, לצח, להדס ולרועי, ואני מעבירה את המוסרות לאורד, ואני משתיקה את עצמי, ותודה רבה לכם. אז בוקר טוב לכולם. אני ממש שמח לארח אתכם כאן, כי התחושה כשעובדים בזום היא כאילו באתם אליי הביתה, למרות ש-152 איש לא נכנסים כאן בחדר הקטן הזה. האפשרות הזאת, כמו אצל הארי פוטר, לגלוש אליכם הביתה או להזמין אתכם לפה, היא מסימני הזמן והמצב, ו באופן מפתיע, אני חושב שאפשר ליהנות מזה. לפני שאנחנו מתחילים, כמה דברים טכניים, כדי שהשידור ילך קל יותר. קודם כל, כולכם עכשיו על מיוט, כדי שלא יהיו רעשי רקע. בסוף השיעור, בסוף השיעורים, כשיהיה זמן לשאלות או להערות, מי שירצה להעיר, מי שירצה לדבר, יצטרך לפתוח את המיקרופון שלו. דבר שני, שימו את המסך שלכם, תסתכלו רגע על המסך, בצד ימין למעלה, יש אפשרות לשים על gallery view או על speaker view. שימו את המסך שלכם על speaker view, וכך תוכלו לראות אותי, לא שיש בזה מן הרבותה, אבל ברגע שנקרין משהו על המסך. אבל בסדר, ניל, אני יכולה להסתדר עם זה. כך. אני כך תוכלו לראות מה שנמצא על המסך. דבר נוסף, אם יש לכם איזושהי הערה בזמן השיעור או שאלה על משהו שממש ממש לא מובן, אתם יכולים להשתמש בפונקציה של הצ'אט אליי, ואני אתייחס לכך בעל פה. עוד דבר, את מצלמת הוידאו, אם אתם יכולים, אם היא פועלת, הפנו אליכם, זה ייתן לי את האפשרות לראות מה אתם עושים, כמובן שלא כל 152 האנשים, אבל זה בהחלט יעזור לי בהוראה, כדי להתייחס ממש למה שקורה. ודבר אחרון, שנדמה לי שציפי לא אמרה, אנחנו מקליטים, ואחר כך, תוך מספר ימים, ההקלטה תהיה זמינה לכל מי ש
ירצה. אז זהו, אנחנו יכולים להתחיל, ולפני שנתחיל בשיעור, לפני שנתחיל ב-ATM, רק כמה מילים על הנושא שלפנינו. ציפי הגדירה את ההשתלמות מעט או בצורה כזו או אחרת כהשתלמות על ראייה, ובמובן מסוים ההשתלמות היא לא על ראייה, ותכף אני אגדיר את ההבדל בין מה שאני מתכוון לעשות לבין ראייה. בדרך כלל כשחושבים על השתלמות על ראייה, חושבים על היבטים של שיפור היכולת לראות. בשנה האחרונה, בעיקר בעקבות כל מיני אנשים שהגיעו אליי, עם כל מיני קשיים מיוחדים ואפילו משונים משהו, התחלתי לעבוד הרבה על תפקיד העיניים ביציבה. אני בכוונה משתמש במילה יציבה, לא במובן של posture, אלא במובן של שיווי המשקל. וזה גרם לי להבין שבעצם מעבר לתמונה שנוצרת על הרשתית, לעיניים יש תפקיד חשוב ביותר בדימוי הגופני בתנועה, בעצם העובדה שהן איבר שזז, איבר שנע, ובתור איבר שנע במרחב, יש לתנועה שלהן חשיבות רבה. זה דרך אגב דומה מאוד למה שקורה עם האוזניים. גם האוזניים שלנו, גם חוש השמע, הוא מאוד יסודי, מאוד משמעותי בתפיסת המרחב שלנו, ביכולת שלנו לאכן את עצמנו במרחב. וגם פה, יותר ממה יותר מהמה שנשמע, יש חשיבות רבה לאיך. שני החושים האלה, גם חוש השמיעה וגם חוש הראייה, בהיבט הקינסתטי שלהם, או בעצם בהיבט הפרופריוספטיבי שלהם, ביחד עם החוש הווסטיבולרי וביחד עם המידע הפרופריוספטיבי שמגיע משאר הגוף, הם הפעילות השקטה שנמצאת ברקע כל הזמן, כמו התהליכים העמוקים של המחשב שנמצאים כל הזמן ברקע, וזה מה שמאפשר לנו לנווט את דרכנו בתנאי שגרה ללא שום בעיה במרחב. בדרך כלל אנחנו כמובן עושים את זה ברמה של טוב מספיק. כשמשהו בתנועת העין משתבש, התוצאה הפעמים רבות היא לא ממש נעימה, והיא מופיעה בהרבה צורות שהמוכרת בהם היא סחרחורת. דוגמה מאוד פשוטה למשהו שמשתבש באינטגרציה של כל המידע הזו, זה שייט בסירה, כאשר הסירה, יכולה להיות סירה, יכולה להיות גם פארק שעשועים, הסירה עולה ויורדת, והמידע שמגיע למוח מהגוף נמצא בסתירה עם האופק שהעין רואה, וזה יוצר סחרחורת. הרבה פעמים אפשר לראות למשל אצל עיוורים, או אצל אנשים שמאבדים לאט לאט את חוש הראייה, שמיקום הראש וכל ארגון הגוף משתנה בעקבות זה שהאופק הולך לאיבוד. או אפשר לחשוב גם על דוגמאות פשוטות הרבה יותר, שיעור FI שעשיתם אתם או שנתתם למישהו אחר, ועבדתם עם הלקוח שלכם, והתנועה של הראש השתפרה פלאים באותו על המיטה, אבל ברגע שהוא מתיישב או ברגע שהוא נעמד או ברגע שהוא מתחיל ללכת, הוא מקבע שוב את המבט שלו, הרבה פעמים ברצפה, וזה מחזיר את כל הגוף לאיזושהי תבנית הרגלית, ומשפיע כמובן על האינטגרציה של השיעור. אז בעצם, כשאנחנו מדברים על העיניים, כדאי אולי להבדיל בין שלושה היבטים משמעותיים, שכמובן קשורים ביניהם, וההפרדה ביניהם היא מלאכותית. אני עושה אותה במידה רבה כדי לומר... אני לא שומעת כלום. כדי לומר שעיניים הם לא רק ראייה. יש עוד מישהו שלא שומע כלום?
אני לא כל כך יכול לפתור בעיות טכניות, אני מתנצל. אני שומעת מאוד מאוד טוב, רגע, אני קוטעת אותך עוד, אני שומעת מאוד מאוד טוב. אם יש מישהו שלא שומע כלום, הבעיה אצלו במחשב או באוזניות, ואין לנו יכולת לפתור בעיות למרחוק. מתנצלים. ואני משתיקה את כולם שוב. אז נמשיך. ההבחנה הזאת בין שלושת ההיבטים שתכף אדבר עליהם לבין הראייה עצמה היא כמובן מלאכותית, כי הכל קורה בבת אחת, אבל לענייננו, כמי שמתעסקים בשיפור היכולת, בשכלול היכולת, אני חושב שיש לזה הרבה מאוד חשיבות והרבה מאוד השפעה על ארגון הגוף לתנועה במרחב. שלושת ה... ההיבטים האלה הם קודם כל זה של הראייה עצמה, כלומר של התמונה שמתקבלת על הרשתית. וכאן אנחנו יכולים לדבר על איכות התמונה, אם היא בהירה מספיק, אם היא מטושטשת, מאיזה עומק שדה היא מתקבלת, האם אני רואה טוב יותר לרחוק או טוב יותר לקרוב, ועל הפוקוס ועל ההדשה וכאלה דברים, על זה לא נדבר היום. זה תחום בפני עצמו, שלא ממש נתעסק בו. ההיבט השני הוא מה שניתן לקרוא לו המבט, כלומר, האופן בו העין מופנית אל חלק מסוים של העולם, כדי לחפש בו את האינפורמציה הויזואלית. ההפנייה הזאת של העין נעשית באמצעות השרירים שמקיפים את גלגל העין, ומסובבים אותו לכל מיני כיוונים, ו... זה משהו שכולנו כמובן מכירים, כיוון המבט מוכתב גם על ידי סיבוב הראש, כלומר על ידי הפעולה של השרירים, שרירי הצוואר שמסובבים את הראש, ואנחנו מכירים את זה כמורים לפלנגייז לא רע. מה שכן הייתי רוצה לומר, שהמקום ההרגלי שבו אנחנו מחפשים את האינפורמציה הויזואלית, הוא... מאוד אופייני לכל בן אדם. זאת אומרת, זווית המבט, המקום שאנחנו מפנים את העיניים במרחב אליו כדי לחפש את האינפורמציה הויזואלית, הוא במקרים רבים הרגלי. לשני היבטים האלה הייתי רוצה להוסיף היבט שלישי, וזה היבט של הפרופריוספציה של העין עצמה. זאת אומרת, היכולת של המוח, היכולת של מערכת עצבים, לחוש את העין עצמה ואת כל מה שהיא עושה. כמובן שזה קשור לשני ההיבטים הראשונים, מכיוון שכדי לראות משהו יש להפנות את העין לאיזשהו מקום, וכדי להפנות את העין, המוח צריך לדעת מה השרירים עושים. אבל לתנועה עצמה, לעצם התנועה, גם בעיניים סגורות, יש חשיבות רבה בשמירה על היציבות, תוך אינטגרציה עם החוש הוויסטיבולרי וחוש השמע, ותחושת הגוף במרחב. וזה חלק ממה שיוצר את דימוי הגוף, או את הסכמה הגופנית במרחב, ומאפשר לנו את התנועה לעבר משהו, את האוריינטציה לעבר משהו. עד כאן כמה מילים של הקדמה, כדי שנדע פחות או יותר לאן אנחנו הולכים. ועכשיו... בואו בבקשה לעשות מה שמורים לפלדנקרייז עושים טוב כל כך. בואו בבקשה לשכב על הגב. בואו לשכב על הגב, ארגנו אם אתם יכולים את המצלמה כך שאני אוכל גם לראות אתכם, לראות את בעיקר את הראש ואת העיניים. כל מי שמרכיב משקפיים שישים אותם בבקשה במקום בטוח, תוריד אותם וישים אותם במקום בטוח. אם אתם מרכיבים עדשות, גם כדאי להוריד אותם, אם זה אפשרי, לא יקרה שום דבר אם תיקחו דקה או שתיים כדי להוריד אותן. ותנו לזמן לעבור. תנו לזמן רגע לעבור. הפנו את הקשב שלכם, לנשימה, בלי לשנות שום דבר, בדומה למה שעשיתם בשיעור הקודם, בשבוע שעבר עם רז.
מבלי לנסות לעצב שום דבר בנשימה, רק הבחינו כיצד האוויר נכנס והאוויר יוצא. ולאט לאט הפנו את הקשב שלכם אל העיניים. האם למשל בחרתם לסגור את העיניים או להשאיר אותן פקוחות? יש אנשים רבים שעצימת העיניים עבורם היא לא דבר כל כך פשוט ומובן מאליו. לפעמים זה אפילו מפתיע איך במהלך שיעור FI, האדם, הלקוח, התלמיד, לא מצליח לעצום את עיניו. ועצמו בבקשה את העיניים. מי שזה קשה לו יכול לעשות את זה לפרקים ולשוב לפתוח את העיניים. תקשיבו לתחושה של העיניים. מה מרגישים בעין עצמה ברגע שעוצמים את העיניים? כמה זמן צריך לעבור עד שמתחילים להרגיש משהו בעיניים עצמן? לפעמים מרגישים שהעיניים קופצות, שהשרירים רועדים, לפעמים לא מרגישים שום דבר. לפעמים עצם הבקשה להפנות תשומת לב אל העיניים כבר מרגישה לא רגילה. האם אתם יכולים לחוש את העין עצמה, את המיקום של העין בתוך הערובה שלה? אולי אתם חשים את האפפיים? יש תחושה שונה בעין ימין ובעין שמאל? זאת אומרת, כאשר התבקשתם להקשיב אל העיניים, הקשבתם לשתי העיניים או אולי רק לעין אחת? האם אתם יכולים להקשיב לעיניים תוך כדי שאתם מאזינים גם לנשימה מבלי לעצור אותה ומבלי לארגן אותה? ואם עכשיו במקרה יופיע מול העיניים שלכם חתול מרחף באוויר, איזה עין תיפתח ראשונה כדי להסתכל בו? או איזו עין תופנה ראשונה אל ה... חתול המרחף הזה כדי להסתכל בו. עכשיו, מבלי לפקוח את העיניים, בואו לאט לאט בבקשה דרך הצד לעמידה, מבלי לפקוח את העיניים. יכול להיות שחלק מכם כבר פתחו את העיניים ברגע ששמעו את המילה עמידה. שימו לב, באמת אם העיניים שלכם רוצות להיפתח תוך כדי ההעמדות. מה התחושה להיאמן בעיניים עצומות? מה תחושת הצורך לפקוח את העיניים? מה התחושה של להיאמן במרחב בעיניים עצומות? עכשיו לאט לאט, לא בבת אחת, כאילו האפפיים שלכם מאוד כבדים, פיקחו את העיניים. ושימו לב, במה נאחז המבט שלכם? עד לאן הוא מגיע? לאן העיניים עולות או יורדות? איפה האופק שלכם? עמדו רגע אל מול קיר, במרחק של מטר וחצי בערך ממנו. לאיזה גובה בקיר העיניים שלכם מגיעות? האם כדי להסתכל בקיר הרמתם את הראש? הורדתם את הראש? הרמתם את העיניים? הורדתם את העיניים? עכשיו, קחו את העיניים מעט ימינה או מעט שמאלה. לאיזה כיוון הן זזות בקלות רבה יותר? עכשיו עצמו את העיניים, וזיזו אותם מעט ימינה ומעט שמאלה, אבל הפנו את הקשב שלכם לתנועת העין בתוך הערובה שלה. אפשר לחוש את תנועת העין?
במנותק מהראייה? חזרו לפקוח את העיניים, ושימו אותם להסתכל מעט גבוה יותר ממה שהסתכלתם בהתחלה. איך זה מרגיש להסתכל כל כך גבוה? כשהרמתם את העין למעלה, השתנה משהו במשען על כפות הרגליים? ועכשיו, רק לרגע, העבירו את המשקל לרגל ימין. החזיקו את כף רגל שמאל באיזשהו מקום, כך שנותנת תמיכה כדי לא ליפול, אבל החזיקו את המשקל על רגל ימין, ועיצמו את העיניים. מה השתנה בתחושת שיווי המשקל שלכם כשעצמתם את העיניים? עכשיו הזיזו את העיניים בעיניים עצומות, מעט ימינה, מעט לאט ומעט שמאלה. תקשיבו לתנועה הזאת ולתחושת שיווי המשקל שלכם באותו זמן. חזרו רגע למשהו האמצע שלכם בעיניים עצומות. פיקחו את העיניים. לאן הן מסתכלות כרגע? לאט לאט העבירו את המשקל אל רגל שמאל, לאט לאט. שימו לב מה העיניים עושות כאשר המשקל עובר לרגל שמאל. האם העיניים מתקבעות באיזשהו מקום, או שגם הן עוברות לשמאלה? שוב עצמו את העיניים. שימו לב מה תחושת שיווי המשקל שלכם. לקחו את העיניים מעט ימינה, בעיניים עצומות, ומעט שמאלה. מה ניתן להרגיש לכל אורך הצד השמאלי של הגוף, עד כף הרגל? האם המשקל על כף הרגל משתנה כאשר העיניים זזות ימינה וזזות שמאלה? עזבו את זה עכשיו, ובואו שוב בבקשה לשכב על הרצפה. ישרו את הרגליים, ישרו את הידיים, אם אתם רוצים, יתכסו לכם באיזו סמיכה. עכשיו בבית אפשר לבחור באיזו סמיכה להתכסות. שכחו רגע מהמסך, עצמו שוב את העיניים, והקשיבו לתחושת העיניים בערובות שלהן. אתם יכולים, אם אתם רוצים, לכפוף את הברכיים ולהעמיד את כפות, את כפות הרגליים על הרצפה, אם זה יותר נוח לכם. עכשיו, לאט לאט, מאוד בדינות, התחילו, הביאו את יד שמאל שלכם אל עין שמאל, רקחו מאוד במחשבה את קצות האצבעות, והתחילו לגעת בעין. העין זה אחד האיברים שבהם נוגעים אולי הכי פחות, והנגיעה בעין מעוררת הרבה מאוד תחושות. אז לפני שאתם נוגעים, דמיינו לעצמכם אולי את קריות האצבעות, אתם יכולים לגעת באצבע אחת או בשתיים, דמיינו לעצמכם את קריות האצבעות מאוד רכות. הגעו בעין מאוד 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 בעדינות, הקשיבו לתחושה של המגע בעין, גם מכיוון האצבעות וגם מכיוון העין. ולאט לאט העבירו את קריות האצבעות, כמו כאילו אתם רוצים להניח טיפה של צבע או טיפה של מגע, העבירו את המגע ממקום למקום על העין, וקשיבו להבדל בגלגל העין, בתחושה של הקושי או של הרכות של גלגל העין עצמו. לא, אני לא אלך לך.
גאו בעדינות. גאו בעדינות. בצורה כזאת שלא תעורר תחושה של אור בעין. בצורה כזאת שלא תכאיב לעין ולא תלחץ עליה. כתרגיל במגע, יכול להיות תרגיל לא רע כדי לעדן את המגע בקצות האצבעות. נסו לגעת בצורה קלה, מרפרפת, ולבדוק מה ההבדל בין מקום אחד ומקום אחר בגלגל העין, בתחושה, בקושי, במידע שאפשר לחוש שם. לאט לאט התחילו ללכת עם האצבע אל שולי העין, אל המקום מתחת לעצם הגבה, שבו ניתן להרגיש ברווח שבין הגולגולת לבין העין, ובאמצעות האצבע הפרידו קלות את העין מהערובה שלה, כאילו הייתם רוצים להיכנס מאחורי העין. חשוב מאוד לעשות את זה ללא כוח, בלי ללחוץ, מאוד בעדינות, אפשר אולי אפילו לדמיין שהאצבע מתרככת בשעה שהיא לוחצת. זה איזושהי חקירה דומה לזו שאפשר לעשות לאורך הלסת כדי לחוש בשרירי הלשון. מאוד בעדינות. לכו לאט לאט לאורך הגבה, מבלי ללחוץ על העין, מתוך כוונה להפריד את העין, עד שתגיעו לזווית הפנימית של העין. העין השמאלית, הזווית הפנימית, הקרובה לאף. כמה מקום יש בכל אחת מהנקודות שאתם עוברים? איזו התנגדות יש בכל אחת מהמקומות, בכל אחד מהמקומות שאתם עוברים? אחר כך לאט לאט רדו מזווית העין הפנימית לאורך עצם הלחי, ארגנו את היד שלכם כך שזה יהיה קל יותר, יכול להיות שצריך להחליף אצבעות כדי שזה יהיה נוח יותר, שימו לב לנשימה שלכם, האם מרוב ריכוז בעין ומה שקורה בה ובתחושה של האצבע עצרתם את הנשימה? הפרעתם באיזשהו אופן לכניסה וליציאה של האוויר? ועכשיו עזבו את זה לרגע, עדיין בעיניים עצומות, המבט מופנה ישר, תקשיבו לתחושה בעין ימין ובעין שמאל, להבדל אם יש בפנים, בין צד ימין לצד שמאל. ושוב, שימו את אצבעות יד שמאל על עין שמאל, כך שאתם שמים את האמה, את האצבע האמצעית בזווית העין הפנימית על יד האף, ואת האגודל בזווית העין החיצונית, ואם אתם רוצים, אתם יכולים גם להניח את האצבע, את האצבע המורה על העין, כך שהעין כאילו אחוזה קלות בין האצבעות. במקום הזה רקחו שוב את האצבעות, ומאוד בעדינות הזיזו את העין מעט ימינה ומעט שמאלה. אם אמרנו קודם שהעין מקבלת מעט מאוד מגע, אז בהחלט סביר לחשוב גם שהעין מעולם לא הוזזה, לא זזה באופן פסיבי. והתחושה הזו יכולה להיות מאוד משונה. אם אתם חשים שיש התנגדות של העין, אל תתעקשו. צריך לנסות לאט לאט
לרכך את היד, לרכך את העין, לרכך את המרפק ואת הכתף, אפשר לכופף את הברכיים, אפשר גם לסובב מעט את הראש, כל מה שצריך כדי שהתנועה הזו תהיה קלה ומרחפת. להזיז את העין מעט ימינה ומעט שמאלה, באופן פסיבי, על ידי היד. עזבו את זה, שערו לכם בעיניים עצומות, מקשיבו לתחושה לאורך הפנים, בין שתי העיניים, לאורך הגב, בין שתי הכתפיים. ועכשיו ארגנו את יד ימין שלכם, את אצבעות יד ימין, ובואו לגעת בעין הימנית. לאט לאט. התחילו ממקום שיהיה לכם קל, שיהיה לכם נוח. תנו להעביר, להיכנס ולצאת, כך שהריכוז לא יהיה גדול מדי בפעולה שאתם עושים. בשבוע שעבר, רז לימד שיעור על המקום שבו הנשימה, בין השאר על המקום שבו הנשימה נעצרת. הרבה מאוד פעמים חלק גדול מהמעמד סביב הנשימה קשור לראייה, לריכוז באיזושהי פעולה. אז נסו לתור את העין, לגלות את העין בצורה כזאת שתהיה ממש מרפרפת, חסרת כל מעמד, וחושו מה ההבדל בתוך העין בין מקום אחד למקום אחר, בקושי, בתחושת ההתנגדות, ברקות של האצבעות. אתם יכולים גם להשוות את התחושה בין עין ימין לעין שמאל. איזה עין קשה יותר? איזה עין נענית יותר בקלות למגע? איזה עין זמינה יותר למגע של היד? איזה חלק של העין אוהב את המגע הזה? איזה חלק של העין לא ממש אוהב את המגע הזה? ועכשיו הביאו את האצבע או את האצבעות אל מתחת לעצם הגבה ושילחו אותה מעט מעט פנימה כאילו אתם רוצים לגעת באחורי העין, בלי ללחוץ, בדינות. איזה מרחב אתם יכולים לגלות לאורך עצם הגבה הימנית כשאתם זזים אל זווית העין לעבר האף? איך משתנה שם המרחב של העין? כמה מקום יש שם? איך מרגישים השרירים שם? ואם הגעתם לזווית העין על יד האף, אתם יכולים לרדת כלפי מטה אל החלל והמרחב שיש מתחת לעין, בין העין לעצם הלחי, וגם שם. האם העין קרובה יותר לעצם הלחי מאשר היא קרובה לעצם הגבה? יש שם יותר מרחב או פחות מרחב? יש יותר מרחב בזוויות העיניים או באמצע העין? איפה העין שלכם רגילה להיות ביחס לערובה שלה? איזה חלק של הערובה, או באיזה חלק של הערובה היא מתגוררת? בועז? מה יותר זמן? עזבו את זה לרגע ונוחו. אני
הקשיבו לתחושת העין הימנית, לתחושת העין השמאלית, לגודל של העין הימנית, לגודל של העין השמאלית. הרבה אנשים מופתעים לגלות שיש להם עין אחת שפיזית גדולה יותר מהעין השנייה, תופסת מקום גדול יותר. ושוב, ארגנו את יד ימין בצורה כזאת שתאפשר לכם לאחוז בגלגל העין, להחזיק בגלגל העין, או לא, ללטף את גלגל העין, ויחזו אותו בין האגודל לאצבע האמצעית, לאמה, ורק הזיזו את העין מעט ימינה ומעט שמאלה. אתם יכולים להרגיש באיזושהי תגובה לתזוזה הזאת בשרירי העורף? או בעין השנייה? או בלסת? אולי הלשון שלכם זזה? השפתיים עושות משהו? אולי בבית החזה קורה משהו? ועזבו את זה, עזבו את זה ותנו לעצמכם זמן נוסף כדי לנוח. אם אתם מגלים בזה עניין רב, אתם יכולים להמשיך לעשות את זה, אבל אנחנו נשתדל במהלך השיעור לעשות הרבה הפסקות, כי עבודה עם העיניים היא עבודה מאוד מאוד עדינה ומאוד... לא הרגלית. אחד הדברים שחשבתי עליהם במהלך ההכנה של הסדנה הזאת, זה כיצד לעשות עבודה עם העיניים במשך שעתיים, מבלי שזה יהיה מציק יותר מדי. לכן כל אחד יכול לנוח מתי שהוא רוצה. הרבה פעמים אני מוצא אנשים שעבודה עם העיניים מעצבנת אותם בצורה מאוד מיוחדת. אם זה המקרה שלכם, תנו לעצמכם זמן לנוח. ובואו עוד פעם אחת, בבקשה, התגלגלו דרך הצד בעיניים עצומות, ובואו לעמידה, לאט לאט, כדי לאפשר לכם להקשיב מה עושות העיניים כשאתם מתגלגלים ובאים לעמידה. מה עושות העיניים כשאתם עוברים, כאשר אתם עוברים ממצב אחד למצב שני, מבלי לפקוח אותם כאשר אתם נעמדים. נשארו רגע בעיניים עצומות. כיצד אתם מתארגנים, או כיצד מתארגנת העמידה על השלד? עכשיו. מה תחושת העיניים במרחב של הגולגולת? של הראש. לאט לאט פיקחו את העיניים, תנו להם להיפקח לאט לאט, כאילו הן כבדות, ושימו לב, לאן אתם מסתכלים עכשיו? האם המבט שלכם מרוכז יותר, או שהוא טועה יותר, או שהוא, האם אתם רואים יותר ראייה היקפית, מה שקורה בזוויות העיניים, מה שאתם רואים יותר מה שקורה לפניכם. האם הנקודה שבה העיניים נמצאות גבוהה יותר, נמוכה יותר, ימינה יותר, שמאלה יותר? ובואו בבקשה שוב לשכב על הגב. גלגלו את הראש בעיניים עצמות מעט ימינה ומעט שמאלה. תקשיבו לתחושה של הגלגול ימינה, התחושה של הגלגול שמאלה. האם הראש מתגלגל יותר או בקלות רבה יותר ימינה, שמאלה?
כאשר אתם מגלגלים את הראש, מה עושות העיניים? האם העיניים הולכות עם הראש? האם אפשר לחוש את, את העיניים הולכות עם הראש? או שהעיניים עושות משהו אחר? עזבו את זה לרגע, תנו לראש להתמקם במקום שנוח לו, גם אם זה מעט ימינה או מעט שמאלה לקו האמצע. ודמיינו עכשיו שהאצבע שלכם ביד שמאל יכולה להיות מאוד מאוד דקה, מאוד רכה, מאוד עדינה, ודמיינו שאתם יכולים להכניס אותה אל אותו מקום שנגעתם בו קודם, בין העין לעצם הגבה. כאילו אתם רוצים לגעת בעין בתוך הערובה שלה, ללטף את העין בתוך הערובה שלה. התחילו מהזווית הפנימית של העין על יד האף, ודמיינו, אין צורך לגעת, אם אתם רוצים לגעת אתם יכולים כמובן, אבל הרעיון הוא לדמיין. דמיינו את האצבע שלכם כך שאתם יכולים לדמיין אותה רכה וקלה וחמה ונעימה. אני מוצא שזה דימוי שנוח יותר לעבוד איתו מאשר הדימוי שפלדנקרייז מציע. וחישבו על הכימור של גלגל העין. עד לאן אפשר להיכנס בתוך גלגל העין כדי לגעת באחורי העין. לאט לאט, העבירו את האצבע תוך כדי שאתם מדמיינים את הכימור של העין. Okay? מה הגודל של העין שם? כמה מרחב יהיה לכם להיכנס בזווית העין עד שתגיעו לאחורי העין? אתם יכולים אפילו לדמיין יד קטנה שמלטפת את החלק העליון של העין, את הקשת העליונה של העין, ועוברת מהצד הימני של עין שמאל אל הצד השמאלי שלה, את כל הדרך. איזה מרחק אתם מדמיינים? כמה גדולה היא העין? כמה היא שקועה בתוך ערובה, הערובה שלה? מה אפשר להרגיש כאשר נוגעים או מדמיינים את הנגיעה בחלק העליון של העין? ואז כשהגעתם לזווית העין החיצונית, רדו שוב לחלק התחתון של גלגל העין, לחצי התחתון של גלגל העין. מה השיפוע כאן? האם העין בחלק התחתון שלה מקומרת באותו אופן שהיא מקומרת בחלק העליון? כמה רחוק, כמה עמוק אתם נכנסים לכיוון הפה, לכיוון החך? מה המרחק בעצם של החלק התחתון של העין מהחך? מהגג של הפה? ולאט לאט עלו בכיוון הזווית הפנימית של העין. וכך עשו כמה וכמה פעמים, תוך כדי שאתם מקיפים את העין, כאילו הייתה תפוז שמלטפים אותו, כאילו הייתה כדור שמלטפים אותו. זוזו כל הזמן באותו כיוון, וכיוון, למעשה זה כיוון השעון. האם ניתן לחוש משהו מהשרירים שמקיפים את העין? לעין יש שישה שרירים שמקיפים אותה, אחר כך נסתכל על זה קצת. האם ניתן להגיע לחוש משהו מהשרירים האלה? האם אפשר לחוש את המרחק של העין מהעצם שמקיפה אותה, מעצם הגולגולת שמקיפה אותה? עכשיו עשו את אותו דבר לכיוון השני.
אותה עין, עין שמאל, רק הזיזו את האצבע או את היד הזאת שמלטפת את העין לכיוון השני. מבחוץ פנימה, בניגוד לכיוון השעון. הרבה מאוד פעמים הדימוי הזה כשלעצמו מרכך את העין ומאפשר יציאה של דמעות. דמעה לבנה קוראים לזה בצרפתית. עזבו את הדימוי הזה, ועשו את אותו דבר בדיוק בעין השנייה. אולי לפני שאתם עושים את אותו דבר בעין השנייה, בעין ימין, הקשיבו רגע לתחושה סביב הפנים, סביב גלגל העין, וגלגלו את הראש מעט ימינה ומעט שמאלה. מעט ימינה ומעט שמאלה כדי להשוות את הגלגול עכשיו עם הגלגול קודם. אם משהו בדימוי הזה של גלגל העין שינה גם את התחושה של גלגול הראש, עזבו את זה ובואו לעשות באמת את אותו דבר בעין ימין. דמיינו לעצמכם שהאצבע יכולה להיכנס בתוך הרווח שבין גלגל העין לבין הערובה שלה. יכולים לדמיין את זה כיד קטנה שמלטפת. התחילו במרווח שבין העין לאף, על יד שק הדמעות, ועלו קודם למעלה כדי לגלות את הכימור של העין כלפי מעלה. נסו להיכנס לכל אורך ערובת העין במקביל לאף, עד שתגיעו לצד האחורי של העין. מה הגודל של העין? האם זה משמש? האם היא גדולה כמו אפרסק? האם היא גדולה כמו תפוז? ואיפה היא נמצאת? בתוך חלל הגולגולת. עד לאן היא מגיעה? עברו פעם או פעמיים על הכימור העליון של העין, עד שתגיעו לזווית החיצונית של העין, ואז רדו כלפי מטה, כמה נמוך, אתם יורדים לכיוון הפה והחך. מה המרחק של העין, של גלגל העין, מהחך בצד ימין? גבוה יותר מצד שמאל? נמוך יותר מצד שמאל? ושובו ועלו כלפי מעלה, והקיפו כך את גלגל העין, תוך כדי שאתם מקשיבים לעומק שאליו ניתן להגיע, ולתחושת הכדוריות של העין, ולמרחק שלה מהערובה. ועזבו את זה, ורק לרגע, בעיניים עצומות, הזיזו את העיניים ימינה ושמאלה, אבל מתוך מחשבה שאתם עושים את התנועה האיטית ביותר שאתם יכולים לעשות, רק כדי ללטף את העפעפיים. באותו אופן שליטפתם, שנגעתם בעין עם האצבעות הרכות שלכם, אתם יכולים עכשיו לרכך את העיניים כדי ללטף את העפעפיים. והקפידו לא ללכת יותר מדי ימינה, לא ללכת יותר מדי שמאלה, עשו רק את החלק שקל ונוח לעשות, והקשיבו לאיכות התנועה של העיניים בתוך הערובות שלהן. עזבו את זה, הקשיבו לרגע לנשימה, האם עצרתם את הנשימה בשעה שהתרכזתם בעיניים?
האם הנשימה המשיכה להתנהל מעצמה או לא? מה התחושה עכשיו של שני גלגלי העיניים בתוך הראש? איזה חלק הם תופסים? איזה מרחב, איזה חלל הם תופסים, גלגלי העיניים? רק לרגע, שובו לקחת את האצבעות שלכם, בדמיון, בדמיון, רק בדמיון, בלי לעשות שום דבר, והכניסו אותם שוב אל תוך ארובת העין, ולטפו את שתי העיניים בבת אחת. הקיפו את שתי העיניים בדמיון, בלי לגעת. דמיינו את האצבע או את היד שלכם, שהיא נוגעת בשתי העיניים באותו זמן. התחילו מזווית העין על יד האף, על יד שקית הדמעות, ועלו כלפי מעלה. זאת אומרת, אתם מתרחקים, שני הכלים האלה מתרחקים אחד מהשני, שתי האצבעות מתרחקות אחת מהשנייה, לעבר הזווית החיצונית של העין. האם אתם זזים באותו קצב בין שתי העיניים, או שיש עין אחת שאתם מלטפים מהר יותר? יש תחושה שעין אחת גדולה יותר או קטנה יותר? אחר כך, כשאתם מגיעים לזווית החיצונית של העין ואתם יורדים למטה, איזה מרחב יש ביחס לחך בין עין אחת לעין השנייה? איזה מרחק יש בין כל עין ובין החך? ושימו לב שכאשר אתם זזים כלפי פנים, בחזרה, כלפי זווית העין הפנימית, העיניים מתקרבות אחת לשנייה. יש ביניהם מרחב, חלל ומרחב. עשו את זה מספר פעמים. אתם יכולים באותו זמן גם אולי להעביר את הלשון קצת על החך, כדי להזכיר לעצמכם איפה החך, ולחשוב שהעיניים נמצאות כמה מילימטרים מעל החך, בצד השני שלו הן מונחות. מה קורה שם? עזבו את זה, שכחו מכל מה שעשיתם, רק הקשיבו לתחושה של העיניים בתוך הפנים, בתוך הגולגולת, לתחושה בזוויות הפה, בעורף מאחור, במגע הגב עם הרצפה. לאט לאט, בעיניים עצומות, בואו בבקשה לעמוד שוב, כל אחד בקצב שלו, בעיניים עצומות. שימו לב למה אתם עושים עם העיניים ומה אתם עושים עם הנשימה עד שאתם מגיעים לעמוד בסיר האורך שלכם. בעיניים עצומות, שימו לב איפה הראש ממוקם עכשיו על עמוד השדרה. האם אתם חשים שאתם אחורה יותר או קדימה יותר לאיפה שהייתם קודם? אם תפקחו את העיניים עכשיו, איפה האופק שלכם יהיה? זאת אומרת, מה תהיה זווית המבט ביחס לעמוד השדרה, ביחס לציר האנכי שלכם. לאט לאט, פיקחו את העיניים ושימו לב, האם יש צורך לראות כמו שהיה לכם קודם בתחילת השיעור, או שהמבט שלכם מפויס יותר, ממוקד פחות, והמרחב שמולכם נראה אחרת.
אפשר לקלוט אחרת את מה שקורה בצד ימין ומצד שמאל. אתם יכולים לסובב את הראש ולראות האם העיניים באות עם הראש, האם הן רוצות לראות משהו לאורך הדרך, או שהן צפות להן בצורה קצת אחרת. לכו קצת לטייל, מי שקם על רגליו ולא המשיך לנמנם, ושימו לב מה קורה כאשר אתם הולכים, מה עושות העיניים בזמן ההליכה? האם הן נתפסות באיזה שהן עצמים, או שהן צפות להן? תוך כדי הליכה, הזיזו את העיניים מעט ימינה ומעט שמאלה. מה התחושה של התנועה הזאת בעיניים למעלה? ועכשיו, בואו לרגע בבקשה להסתכל במסך. רציתי רק, הזכרתי קודם את ששת השרירים שמקיפים את גלגל העין. אתם יכולים להסתכל רגע אחד בתמונה הזו של העין עם ששת השרירים שמקיפים אותם עם מבט מקדימה. יכולים לראות שהעין צף עלה בתוך הערובה. גלגל העין לא ממלא לגמרי את כל הערובה, מה שממלא מסביב את הערובה זה השרירים והרקמות, רקמות החיבור שמצמידות את העין אל הערובה. ושימו לב מה קורה לכם עכשיו כאשר אתם מסתכלים במסך. איך אתם מסתכלים במסך? האם אתם מסתכלים יותר בעין ימין או בעין שמאל? מה קורה לכם כאשר אתם נועצים את המבט במסך? מה קורה בנשימה? מה קורה בתחושת השרירים בגב כשהמבט ננעץ? מה קורה עכשיו כשהתמונה השתנתה? כאן אתם יכולים לראות את גלגל העין עם השרירים שמקיפים אותו, וכל השרירים האלה יוצאים מאותה נקודה. בעומק העין מאחור, יוצאים כל השרירים ביחד. מעניין לדעת ששת השרירים האלה מעוצבבים על ידי שלושה עצבים. שלושה מתוך ארבעה עצבים שמעצבבים את העין, עסוקים בשרירים האלה. כך שכמות האינפורמציה שאתם עכשיו מקבלים כשאתם מסתכלים על העין, מגיעה גם במידה רבה מהשרירים האלה שעשירים מאוד בתחושה פרופיוספטית. הזיזו רגע את הראש ימינה ושמאלה. מה קורה לעיניים? הזיזו את הראש ושימרו את המבט כשהוא מסתכל בשקופית. העין ממשיכה לראות את אותו דבר למרות שהראש זז. כן? אבל ההסתכלות, עצם החזקת העין היא אחרת עכשיו? פה אתם יכולים לראות את ששת השרירים, יש ארבעה שרירים ישרים, אחד מכל צד ואחד מלמעלה ואחד מלמטה, ועוד שני שרירים אלכסוניים שמחוברים באמצעות, שבדרך לגלגל העין הם מתחברים באמצעות איזשהו זיז. כאן אפשר לראות את השרירים האלה מלמעלה. העין בעצם כל כולה נתונה בתוך שרירים. והתנועה של העין מתקבלת מתוך הצירופים שבין השרירים האלה. זאת אומרת, מעט מאוד מהתנועה הזו היא תנועה של שריר אחד
בלבד. ימינה, שמאלה, מעלה, מטה. השרירים בדרך כלל עובדים בצורה כזו או אחרת ביחד. אם אתם עכשיו תיקחו את המבט מעט ימינה ומעט שמאלה. אנחנו תכף נעשה את זה בהמשך. לאט לאט, לאט לאט. שימו לב כמה העיניים קופצות. מה תהיה התנועה האידיאלית של העין? התנועה האידיאלית של העין היא תנועה שהיא תנועה שוטפת, שבה העין יכולה לזוז באותה קלות לכל הכיוונים. זה לא המצב אצל רובנו. יכולים ללכת למעלה, למטה, ימינה, שמאלה. לשים לב, האם אתם מזיזים את העיניים באותה צורה? האם העיניים קופצות? באיזה חלק של העין היא קופצת? היא לא קופצת בגלל התמונה שמתקבלת עליה, היא קופצת בגלל השרירים שמזיזים אותה בצורה מקוטעת. כן? וזה אחד הדברים שקורים גם בימים אלה וגם בדרך כלל למי שיושב הרבה שעות מול מחשב. העין מתקבעת וכל הגוף מתקבע מאחוריה. נעשה עכשיו 3 דקות הפסקה, עכשיו בדיוק 10, 5 דקות הפסקה. 10:05 אני אתחיל... 11. אצלכם 11, נכון, אצלי 10. נכון. 11 שעון ישראל, 10 שעון מרכז אירופה. 5 דקות הפסקה, ונחזור לעשות עוד משהו. כל בעלי המשקפיים שבאופן הרגלי שמו ישר את המשקפיים על העיניים, יכולים אולי להרשות לעצמם לא לעשות את זה, מכיוון שבמילא אתם בבית ואתם מכירים כל כך טוב את כל הפינות. לאחרים שלא מרכיבים משקפיים, אני לא יכול להגיד להוריד שום דבר. הייתה לי פעם סדנה שבה מישהי מרכיבת משקפיים קמה בכעס, ודרשה שאני אגיד למי שלא מרכיב משקפיים גם כן להוציא משהו, להוריד משהו, כי זה ממש לא פייר שרק למרכיבי משקפיים, שאני מפלה רק את מרכיבי המשקפיים. אז זה לא בשביל להפלות, אלא כדי שתוכלו ליהנות מהשינוי זמן נוסף. 5 דקות הפסקה. קוסטה, שירותים, ונחזור. נורד. היי מיכל. היי נדים, מה שלומך? שלומי מצוין. בחופש. כן. שנים אני חולם על שנת שבתון, והנה זה הגיע. אתה מתכוון להאריך את זה לשנה? אני לא מתכוון שום דבר, אבל עכשיו אין ברירה, אז אני בשבתון, ואני עושה את כל הדברים שהשארתי למתישהו. יופי. ונהנה מכל רגע. מה טוב. גם אנחנו מרוויחים. זה נראה בסוף. אני כבר מרגישה. טוב. כיף. תודה. בשמחה. זה תענוג גדול שלי. גם שלנו. שלי, לא יודעת. אני מדבר. כן. טוב. במרחבים אחרים. כן. כל אחד במרחב הפרטי שלו. כן, זה מאפשר גם לאנשים שמאוד רחוקים. כן. כן, זה בהחלט שינוי תפיסתי. מה זה? שינוי תפיסתי. כן. כמו מחבר את הכפר הגלובלי. אני מקווה שזה באמת... תעשה את השינוי הזה.
בעיניי זה פלא, אני יושב פה בכפר הקטלוני המרוחק הזה, ומתקשר עם אנשים בישראל, זה חוסך לי טיסה, זה חוסך לי טרדות, זה קל, זה פשוט. כן. זה יכול לעשות גם משהו מאוד טוב, אם זה יישאר, כאילו, לפחות התחושה שאנחנו באמת שייכים לאותו מעגל. לגמרי. לגמרי, זה עשה, אני חש באופן עמוק שזה שינה את התקשורת שלי עם אנשים, למרות המרחק הפיזי. אני מאוד נהנה מזה עד היום. זה כיף לשמוע. רק שנייה, מיכל, אני אלך להביא לי כוס מים ואני אחזור, ונשוב ונתחיל. היה לי הרגע משהו מאוד מוזר, אוהד. אם מדברים על הסתכלות, אז אם אתה... רק שנייה, חזרתי. אני אומרת שהיה לי משהו מאוד מוזר עכשיו, אם מדברים על הסתכלות, אז כשאתה קמת והלכת, אז רואים את החדר, את הקיר שמאחוריך, ואת העמדים, ואתה לא נמצא שם, ובפרספקטיבה זה נראה כאילו מצלמים מהתקרה רצפה. זה נקודת מבט של הסתכלות. רגע, אמרתי לעצמי, רגע, מה פתאום אני רואה את הרצפה של החדר שלו? כי הזזתי את המבט והחזרתי את המבט. הבנתי שאני רואה את הקיר, אבל זה כל כך יפה איך המוח מתעתע בנו. כן. כן, כל המקומות האלה שבהם אנחנו מאבדים את נקודת האחיזה של המבט, פתאום משתנה הפרספקטיבה, מאפשר להבין משהו על הפעילות השקטה הזאת שמתבצעת כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, ומאכנת אותנו. כן. נותנת לנו את קווי ההתייחסות במרחב. כן, כן. אנשים כותבים לך דברים בצ'אט. כן, ראיתי, ראיתי. ראיתי, תכף אני אתייחס לכל מה שכתבו. כן, רק עוד שנייה, כשמדברים על המקום הזה שנקודת המבט, פתאום ההאחזות בנקודת המבט או באופק משתנה בבת אחת, אחת הדוגמאות היומיומיות, שבלי זה יומיומי, מכיוון שאני נוסע לעיר לעבוד כל יום, מדרגות נאות. אפשר לראות כיצד אנשים מתארגנים כשהם מתחילים לעלות, כשהם רוצים לעלות במדרגות נאות. מדרגות נאות מאוד משנות את המבט, בעיקר בגלל הקווים הישרים האלה של שיש את החריצים לאורך המדרגה, וכשאנשים צריכים להתחיל לעלות במדרגות נאות, עוד יותר משהו במדרגות רגילות, זה יוצר איזושהי אשליה אופטית, איזשהו שינוי באופן שבו העין נאחזת, ואפשר לראות כמעט אצל כולם איזושהי נקודת היסוס, וכמובן גם עצירת נשימה, כחלק מההתארגנות שלהם לעלייה במדרגות הנאות. זה קורה להרבה אנשים גם במדרגות רגילות, אבל במדרגות נאות, הזווית המבט משתנה בגלל החריצים והראש, זווית הראש משתנה, יש את
תמיד רגע של היסוס ועיבוד שיווי משקל שאנשים נערכים אליו. אתה חושב שזה רק בגלל נקודת הזווית של הראייה, ולא בגלל שגם הקרקע פתאום מתחילה לנוע להם מתחת הרגליים? זה קורה עוד לפני שהם שמים את הרגל על המדרגה. אבל זה בגלל שגם בגלל שרואים שהאדמה תלך טוב לזוז להם מתחת הרגליים, זה כאילו שאתה יודע שאתה הולך להיות לא יציב. יפה, רק שהידיעה הזאת היא לא מגיעה אך ורק מהראייה, אלא מהאפקט על ההאחזות הזאת במבט. יש כמה הערות אולי שכדאי להתייחס אליהם. אנשים שאלו, האם זה שיעור שאפשר ללמד למי שסובל מוורטיגו? אולי נתייחס לזה בסוף, כי אני רוצה לעשות עוד איזשהו שיעור שעוסק באיזשהו אופן ביחס שבין השדה, בין זווית הראייה, בין האופק, בין המבט לבין דברים אחרים. בכל מקרה, הרעיון שמאחורי ההשתלמות הקצרה הזאת זה לחזור ולשים את המבט בנושא העיניים, ולחשוב כיצד אפשר לעשות אינטגרציה לעבודת העיניים גם ב-ATM וגם ב-FI. כך שכל פעם שיש ורטיגו, יש בעיית שיווי משקל, לעיניים יש מה לעשות בזה. אם זה מומלץ לעבוד מהעיניים או לא, זה קשה מאוד להגיד, זה תלוי בבן אדם. אבל אני חושב שמומלץ מאוד להתייחס בתור מורה למה עושות העיניים, ולראות כיצד הבן אדם משתמש בעיניים שלו. עכשיו כשאני מסתכל עליכם ואתם מסתכלים עליי על המסך, אפשר לראות מי מזיז את הראש ככה, מי מסתכל בעין ימין או בעין שמאל, כמה הבן אדם נועץ מבט, אפשר לראות כמה הבן אדם מפסיק לנשום כשהוא נועץ מבט ומתרכז, כמה העיניים זזות, איזה קלות העיניים זזות. שימו לב, למשל אצל ילדים, ניתן לראות שהעין מתרוצצת בערובה שלה הרבה יותר מאשר אצל מבוגרים שלומדים לנעוץ מבט. אחד הדברים הקשים ביותר שקורים, לדעתי לפחות, בבית ספר, הוא שבגיל 6 מושיבים ילד על כיסא ואומרים לו אתה צריך להתרכז, והמבט שלו ננעץ, ומה שהוא לומד זה לנעוץ מבט. לנעוץ מבט ולהקפיא את הגוף, כמו שאפשר לראות אצלכם עכשיו, אצל רוב האנשים שמקשיבים, הבן אדם לא זז כשהוא מקשיב, הוא נועץ את עצמו, הוא מפסיק לנשום, הוא מתקבע, וזה משהו שקורה בחיים המודרניים סביב העיניים. מי שחש השפעה על הראייה בעקבות השיעור הזה, זה מובן. הראייה היא לא רק היכולת ליצור תמונה נקייה, היא גם היכולת להזיז את העין בקלות, לא לקבע אותה ולחפש את המידע בכל מיני מקומות. והדברים קשורים אחד בשני, היכולת לתפוס את העין, איפה היא נמצאת ומה היא עושה, הוא חלק מאוד חשוב במנגנון הראייה ובמנגנון האיכון של הראייה. דרך אגב, השיעור הזה, אני מקווה שכולכם מכירים חלק ממנו, שיעור כדור העיניים של פלדנקהיים, מאלכסנדר ינאי, משה עושה אותו אחרת, אני שיניתי אותו קצת לצרכיי ובאיזשהו אופן ריקחתי אותו, אבל מומלץ מאוד מחר או מחרתיים, עם כל הזמן שיש לכם, לחזור לשיעור הזה, שיעור מאלף, בוודאי שיעור מאוד חשוב בכל מה שקשור לעיניים. תוכל להגיד עוד פעם את המספר של השיעור, בבקשה? אני אתן אותו בסוף. תודה. אני אכתוב אותו בסוף, את מספר השיעור, ואני אתן לכם עוד כמה שיעורים להתייחסות, בעצם
כל מה שאנחנו עושים. לא, זה לא לקחתי את השיעור כמו שהוא, מעט שיניתי כמובן, אבל את ההתייחסות לשיעורים של משה, שהסדנה קשורה אליהם. טוב, בא לכם לחזור ולשכב על הגב, או שזה נראה לכם לא במקום? מצוין. אז בואו בבקשה לשכב על הגב שוב. עופפו את הברכיים אולי בנוחות והניחו את כפות, את כפות הרגליים על הרצפה. העניין הזה עם כפות הרגליים זה בעיקר בשבילי, בשביל לדעת מי נרדם. ככה אני יכול לראות מי ישן. אם אתם נרדמים זה נפלא. הרבה מאוד פעמים כאשר עושים שיעורים, שיעורי עיניים, אנשים נרדמים. כופפו את הברכיים רק אם זה נוח לכם יותר, לא חייבים, אפשר להשאיר את הרגליים ישרות למי שנוח לו יותר, ושוב עצמו את העיניים. תנו לזמן לעבור, תקשיבו לאוויר שנכנס ויוצא מהנחיריים. שימו לב איזה חלק של הריאות שלכם מתנפח בקלות עכשיו. ושובו להפנות את הקשב אל העיניים. הקשיבו למשקל שלהן. אולי הזיזו אותן מעט ימינה ומעט שמאלה. לטפו שוב את האפאפיים כדי לחזור ולהזכיר לכם איפה העיניים נמצאות. חושו האם יש מקום שבו העין מתוחה יותר, מאומצת יותר, או פחות. וחשבו רגע על עין ימין. כמה גדולה היא עין ימין? מה תחושת הגודל של עין ימין? תחושת המשקל שלה? ורק הזיזו את עין ימין בעיניים עצומות, הזיזו את עין ימין מעט ימינה ומעט שמאלה, שוב, מתוך מחשבה שאתם רק מלטפים את הצד הפנימי של האף-אף עם העין. מעט ימינה ומעט שמאלה. רק את אותו חלק של התנועה שהוא מאוד קל, שהוא מאוד פשוט. רק את אותו חלק של התנועה שבו העין צפה, כאילו היא נתונה בתוך שמן. החלק הזה שבו אתם מבקרים עכשיו, סביר להניח שזה החלק ההרגלי של מסלול העין, או החלק שאתם בדרך כלל עושים מתוך כל מסלול העין. אל תנסו ללכת מעבר לזה. אתם יכולים לנסות כמובן ללכת מעבר לזה, אבל לכו רק מה שקל לעשות. עכשיו, במקום ללכת ימינה ושמאלה עם עין ימין, לכו מעלה, מעלה ומטה עם העין הימני. מעלה ומטה. שימו לב לגודל התנועה מעלה ומטה בעין ימין. שימו לב מה עושה הראש. מה החלק הקל של התנועה, החלק שהעין רק צפה בו מעלה?
באיזה נקודה, או באיזה חלק של המסלול שעשיתם קודם, ימין ושמאל, אתם עכשיו עולים מעלה מטה. העין נמצאת קרוב יותר לזווית החיצונית של העין, או לזווית הפנימית של העין, שהיא עולה מעלה מטה. עזבו את זה לרגע בעין ימין, ועשו בדיוק את אותו דבר בעין שמאל. לכו עם העין מעט ימינה ומעט שמאל. מעט ימינה ומעט שמאלה. אבל עשו רק את התנועה, רק את החלק של התנועה שבו העין זזה מבלי לקפוץ. רק את החלק של התנועה שבו אתם יכולים לחוש שהעין צפה ימינה ושמאלה. עזבו את זה לרגע, ושימו לב איפה, לאורך הקו הזה, העין נעצרת. האם העין שלכם נעצרה במקום ההרגלי שלה, במקום הניטרלי, יותר קרוב לזווית החיצונית של העין? לזווית הפנימית של העין? איפה המקום ההרגלי שבו עין שמאל שלכם עוצר? נדמה לי שזה עין שמאל. ועכשיו הניעו את העין מעלה ומטה. הניעו את העין מעלה ומטה. גם פה עשו רק את החלק שקל לעשות, את החלק שנוח לעשות, את החלק שבו העין לא קופצת, שהתנועה של הרציפה, שהתנועה של הצפה. יש הבדל בגודל התנועה ובאיכות התנועה בין העין הזו לעין השנייה? עזבו את זה לרגע ונוחו. כל פעם שאתם נחים, הקשיבו לאופן שבו הנשימה שלכם מתארגנת. למרות שתנועות העיניים הן תנועות מאוד קטנות, כתנועה במרחב, בגלל שהעין חשובה כל כך וארוגה כל כך בתוך כל מה שאנחנו עושים, הרבה מאוד פעמים יש לה השפעה, לתנועה שלה יש השפעה מאוד גדולה על חלקים אחרים, כולל על הנשימה. אולי נראה את זה אחר כך. המשך השיעור הזה באופן יותר ברור. חזרו לחשוב על עין ימין, ודמיינו לעצמכם שיש לכם את השעון המפורסם מול העין הימני, 12 יהיה מעל הגבה ו-6 יהיה במורד הלחי, 3 יהיה בצד ימין, ו-9 בזווית הפנימית של העין, ולאט לאט הניעו את העין, מ-12, דרך 3, דרך 6, דרך 9, וחזרה ל-12. זאת אומרת, אתם מזיזים את העין בכיוון השעון, לאט לאט, בלי למתוח את העין רחוק מדי מהמוקד שלה, מרכז התנועה שלה, רק ציירו מעגל עם העין הימני, בקלות, תנו לעצמכם זמן כדי לחוש לאורך איזה שעות יש תנועה קלה יותר, לאורך איזה שעות יש תנועה קשה יותר. קשה יכול להיות במובן של תחושת מעמד, יכול להיות גם במובן של קושי לחוש מה קורה שם. שימו לב לשפתיים, עזבו את הלשון, את הלסת, ועשו באמת את החלק של התנועה שקל לעשות. רק בעין ימין. אתם מקשיבים עכשיו לעין ימין.
עזבו את זה, ועשו את אותו דבר בעין שמאל, אותו דבר במובן של הפעם לכו נגד כיוון השעון. השעון אותו שעון, אבל לכו עם העין כלפי חוץ. זאת אומרת, עכשיו אתם הולכים מ-12, אתם הולכים שמאלה, לכיוון 9. ומ-9 ל-6, ומ-6 ל-3, ומ-3 ל-12. תוך כדי שאתם עושים את התנועה עם העין השמאלית, גם פה, לאט, ורק את החלק שקל ונוח ונעים לעשות. ולא שום מאמץ מיותר. נסו להשוות את התחושה שיש לכם בעין השמאלית למה שהרגשתם בעין הימנית. האם העין השמאלית מחליקה בקלות יותר? מה שהעין הימנית? או פחות? האם העין השמאלית נתקלת בקשיים באותו מקום שבו העין הימנית נתקלה? שימו לב שהתנועה, כיוון התנועה הוא הפוך לכיוון התנועה בעין ימין, אבל השרירים שעובדים הם אותם שרירים. זאת אומרת, עובד השריר החיצוני. כשאתם מפנים את העין שמאלה, עובד השריר החיצוני כפי שעשיתם גם בעין ימין. למרות שכיוון העבודה הוא אחר, כיוון התנועה הוא אחר. לאט לאט, רקחו את העין במקומות שבהם אתם נתקלים בקושי, ועזבו את זה, ונוחו לרגע. שוב, כמו כל פעם שבה אתם מפסיקים את התנועה ונחים, תקשיבו כיצד מתארגן את הנשימה. מה אתה רוצה? מה אתה אומר? זה לא שומע. ובואו בבקשה לשכב על הבטן. התגלגלו ובואו לשכב על הבטן. שימו יד אחת על השנייה ואת המצח על הידיים. לא לכל האנשים השכיבה על הבטן היא הדבר הראשון שהם יחשבו עליו, שיחשבו על משהו נוח, אז ארגנו את הסביבה שלכם כך שיהיה לכם נוח, ארגנו את הידיים, ארגנו את מיקום הראש על הידיים, אם צריך לרווח מעט את הידיים, עשו את זה, אם אתם זקוקים לסמיכה או לקרית מתחת לחזה כדי שיהיה נוח יותר, אז קחו את הזמן ועשו את זה. עכשיו כשאתם בבית, אתם יכולים להיעזר בכל מה שיש לכם כדי שבאמת תרגישו בבית. מה שחשוב זה שיהיה נוח. ומרגע שארגנתם את עצמכם בנוחות, שימו לב, הפנו את הקשב שלכם אל תחושת העיניים, ואל המשקל שלהם. קחו את העיניים לאט לאט ימינה ולאט לאט שמאלה, והקשיבו לאופן שבו העיניים מלטפות את האפאפיים כשאתם ביחס אחר לכוח המשיכה. האם אפשר לחוש את ה... כובד של העיניים עכשיו בקלות רבה יותר? את המשקל שלהם? ועכשיו לאט לאט עשו בשתי העיניים מעגלים בכיוון השעון.
אבל במקום לחשוב על מעגלים, לא, במקום לחשוב על להסתכל ימינה ולהסתכל שמאלה, חישבו שאתם מציירים עם העיניים עיגולים על המשטח של אף אפיים. האם יש עין אחת שמציירת מעגל גדול יותר מהשנייה? אוהד, אתה יכול לחזור עוד פעם על ההוראה אם שתי העיניים הולכות באותו כיוון או כמו שתי העיניים מציירות מעגלים באותו כיוון. זאת אומרת, שתי העיניים עכשיו הולכות או בכיוון השעון או נגד כיוון השעון. לאט לאט מציירות מעגלים על המשטח של האף אפיים. הקשיבו, נסו להקשיב לשתי העיניים ביחד, אבל אפשר גם להקשיב מעט לעין ימין, מעט לעין שמאל, כדי להשוות כיצד זזה עין אחת, כיצד זזה עין השנייה, בכיוון הזה. מה אתם עושים עם הנשימה כאשר אתם מזיזים את העיניים? האם הנשימה נעצרת באיזושהי נקודה? או אולי הנשימה פשוט עוברת לחלק אחר של הבטח הזה, של של הטורסו, של הגב? ועכשיו שנו את כיוון הראה מעגלים ולכו לכיוון השני, לכיוון ההפוך. מה קורה עם הנשימה ברגע השינוי, ברגע הסטת העיניים לכיוון אחר? מה אתם עושים עם השפתיים? עם הלשון? עם הלסת? עם השיניים? עזבו את זה ונוחו. אתם יכולים להישאר לנוח ככה אם זו אכן מנוחה, או להתהפך אל הגב אם אתם רוצים. חזרו לשכב בצורה הזו, והפעם כופפו את ברך ימין כך שכף הרגל, הסוליה, פונה לעבר התקרה. מי שמחוסה בשמיכה יכול לגלות את כף הרגל או להשאיר אותה מחוסה, גם זו אפשרות. מה שחשוב זה שהברך תהיה פחות או יותר בזווית ישרה כדי להתאמץ מעט פחות. ובמקום הזה, התחילו לצייר ברגל מעגלים, בצורה כזאת מה שזז זה הקרסול, כף הרגל, הבהונות, מציירות מעגל על הקיר שנמצא מאחור. סליחה? אתה יכול בבקשה לחזור על ההנחיה? אני אחזור. זה על הבטן? כמה וכמה פעמים. עוברים לבטן, עדיין לבטן או על הגב? על הבטן, אתם שוכבים על הבטן, כופפו את הברך הימנית עם כף הרגל, סוליית כף הרגל אל התקרה, והתחילו לעשות בכף הרגל סיבוב, זאת אומרת, בקרסול סיבוב, כך שהבהונות שלכם מציירות מעגל על הקיר שנמצא למרגלותיכם. עשו את הסיבוב קטן, עשו את הסיבוב נוח, עשו את הסיבוב לאט, באותו אופן שסובבתם את גלגלי העיניים.
עכשיו כאשר אתם מסובבים את, את כף הרגל, מה עושות העיניים? איפה אתם שמים את העיניים כאשר אתם מסובבים את כף הרגל? במקביל לסיבוב כף הרגל, מרגע שמצאתם תנועה נוחה בכף הרגל, התחילו לסובב גם את גלגלי העיניים. כמו קודם, שתי העיניים זזות באותו כיוון. אני בכוונה לא אומר לכם לאיזה כיוון להזיז את העיניים. לאיזה כיוון הזזתם את העיניים? האם העיניים מלוות עכשיו את תנועת כף הרגל באיזשהו אופן? האם הן הולכות באותו כיוון או בכיוון ההפוך? למה בעצם בחרתם בכיוון סיבוב העיניים שבו בחרתם? יותר מזה, עכשיו כשאתם מסובבים את העיניים, סיבוב כף הרגל נהיה קל יותר, או שהוא התבלבל באיזשהו אופן? יכול להיות שכף הרגל נתקעת עכשיו בתנועה שלה באיזשהו מקום. עכשיו, מבלי לעצור את תנועת כף הרגל, שנו את כיוון תנועת העיניים. לאט לאט. ושימו לב מה קורה בנשימה שלכם כאשר אתם משנים את כיוון תנועת העיניים, ומה קורה בתנועת כף הרגל, מה קורה בתנועת הקרסול. האם הקרסול רוצה להצטרס לתנועת העיניים? נסו להתעקש על תנועת הקרסול. באותו כיוון, לא להפוך את תנועת הקרסול. הקרסול זז, כף הרגל זזה, כל הזמן באותו כיוון. זה רק העיניים ששינו. אם צריך להאט את תנועת הקרסול, האטו את תנועת הקרסול, כדי שיהיה קל יותר. לחוש. איזה תאום נוצר בין תנועת הרגל לבין תנועת העיניים? עכשיו המשיכו את תנועת העיניים לאותו כיוון, והפכו את תנועת הקרסול. מה קורה ברגע שבו אתם הופכים את תנועת הקרסול? מה קורה לעיניים? מה קורה לנשימה? מה קורה לתנועת הקרסול? מה אתם עושים עם השפתיים? עם הלשון? עם הלסת? עזבו את זה ונוחו. במנוחה כל אחד יכול לנוח איך שהוא רוצה. אנחנו נחזור לבטן, את רוב השיעור נעשה על הבטן. תקשיבו לאופן שבו הנשימה חוזרת ומתארגנת, אם היא משתנה, אני יכול לתת לכם לא מעט מידע תחושתי על מה שעשיתם עם הנשימה בזמן שהנעתם את הרגל ואת העיניים. שובו לשים את הראש על כפות הידיים, הפכו את הסדר של כפות הידיים, זו שהייתה קודם למטה, שתהיה למעלה, וכופפו את הברך השמאלית עם הסוליה לעבר התקרה, וגם פה התחילו לצייר מעגלים עם הבהונות על הקיר שמאחוריכם. עשו תנועה איטית, עצלה ועצלנות, בלי למהר לשום מקום, עד שתמצאו את המעגל שנוח לכם לעשות. מי שקשה לו מאוד לשכב על הבטן, יכול לשכב על הגב ולהניח את הקרסול על הברך השנייה ולסובב אותו בצורה הזו. גם זו אפשרות.
עכשיו תנו לעיניים לצייר מעגלים על האפיים. שתי העיניים, זאת באותו כיוון, לאט לאט מלטפות את האפיים, מציירות מעגלים. מה השתנה בתנועת הקרסול כאשר התווספה תנועת העיניים? האם הקרסול השמאלי הוא זה שמאורגן טוב יותר, נוח יותר, קל יותר, או שמה זה הימני שמאורגן נוח יותר? כיוון שבחרתם להזיז את העיניים הוא אותו כיוון שבחרתם כאשר סובבתם אותם ביחד עם הרגל הימני, או שזה הכיוון הפוך? הפכו עכשיו את כיוון תנועת העיניים, הקשיבו לרגע ההפיכה שיהיה רך וקל, הקשיבו לנשימה שלכם, שלא תיעצר, הקשיבו לתנועת הקרסול. האם קל יותר לסובב את הקרסול ככה, כשהעיניים מסתובבות לכיוון ההפוך, או קשה יותר? ועכשיו הפכו את תנועת הקרסול מבלי להפוך את תנועת העיניים. האם התאום בין הכיוונים עכשיו קל יותר או קשה יותר? באיזה רגע קופצות העיניים או נתקעות העיניים? באיזה רגע לאורך המעגל נתקע הקרסול? עזבו את זה, בואו נשכב על הגב ונוח. ישרו לרגע את הרגליים ואת הזרועות. תקשיבו לקו האורך שלכם, לצד ימין, לצד שמאל. שימו לב איפה הראש ממוקם ביחס לציר האורך הזה. אולי גלגלו אותו מעט ימינה ומעט שמאלה והקשיבו לתחושה של הגלגול ימינה, הגלגול שמאלה. הזיזו עכשיו, עזבו את הראש במקומו ורק קחו את העיניים מעט ימינה ומעט שמאלה. חושו באיזה חלק של התנועה ניתן לחוש את העיניים צפות, באיזה חלק של התנועה העיניים נתקעות קצת. ובואו בבקשה שוב לשכב על הבטן, יד אחת על גבי השנייה, המצח על גבי שתי העיניים, שתי הידיים, סליחה. תנו לנשימה להתארגן בקלות. וכופפו את שתי הברכיים. שתי הברכיים עם כפות הרגליים לעבר התקרה. תקשיבו לרגע למרחק שבין שתי הברכיים ובין שני הקרסוליים. נסו לשמור אותו פחות או יותר שווה. וסובבו את שתי כפות הרגליים באותו כיוון. שתי כפות הרגליים באותו כיוון. זאת אומרת, שתי הבעונות זזות ימינה או שמאלה ביחד. יורדות ביחד, עולות ביחד.
תקשיבו להבדל בקצב ובכמות התנועה בין שתי הרגליים, שתי כפות הרגליים. נסו לעשות את התנועה בקרסוליים, מבלי להטות את הברכיים. ושוב, תנו לעיניים להתחיל לצייר מעגלים על גבי העפעפיים. עשו רק את מה שקל בעיניים, תנו לעיניים לצוף במעגלים האלה, והקשיבו לתחושת המשקל של העיניים על העפעפיים. עשו רק את תנועת העיניים שמאפשרת לכם לנשום, להמשיך ולנשום בקלות. ועכשיו התחילו להאיץ את התנועה של העיניים. לא של הקרסוליים, רק את תנועת העיניים התחילו להאיץ. שתהיה מהירה יותר. מבלי לעצור את הנשימה. ומבלי להאיץ את תנועת הקרסוליים. עזבו רגע את העיניים, תנו להם לחוג לאט לאט כמו קודם, ועשו את תנועת הקרסוליים מהירה יותר ויותר. לאותו כיוון, לא, לאותו כיוון, מבלי לבלבל את כיוון הקרסוליים. עזבו את זה ונוחו לרגע. כופפו שוב את הברכיים. נפנו שוב את שתי כפות הרגליים אל התקרה, וקחו אותן בכיוון ההפוך. סובבו אותן בכיוון ההפוך לכיוון הקודם. מה עושות עכשיו העיניים? לאט לאט קחו את העיניים, במעגלים, סובבו את העיניים במעגלים, ציירו עם העיניים מעגלים על גבי העפעפיים, עשו את תנועת הקרסוליים איטית, איטית. תנו לשתי כפות הרגליים, תנו לזוז באותו קצב, אחרת תנועה מאוד לא מובחנת, מאוד לא מדויקת. ועכשיו היפכו את תנועת העיניים. קחו את העיניים בכיוון השני. באיזה רגע הקרסוליים מתחילים להתבלבל? באיזה רגע מתחילות העיניים להתבלבל? האם יש קשר בין אותו חלק של העיגול שבו העיניים מתבלבלות לחלק של המעגל שבו הקרסוליים מתבלבלים? הפכו עכשיו את כיוון תנועת הקרסוליים, ממשיכו עם העיניים באותו כיוון. ולאט לאט האיצו את תנועת הקרסוליים, מבלי להאיץ את תנועת העיניים. מבלי להאיץ את תנועת העיניים. האיצו את תנועת הקרסוליים. מבלי לעצור את הנשימה, מבלי להדק את הלשון, את השפתיים, את הלסת.
המשיכו עם תנועת הקרסטוליים, והפכו את כיוון תנועת העיניים. עזבו את זה, בואו בבקשה לשכב על הגב ונוחו. תקשיבו לתחושת המשקל של העיניים, לאופן שבו האוויר נכנס ויוצא עכשיו, לשטח המגע של הגב עם הרצפה, ובואו לאט לאט להעמד בבקשה, עם עיניים עצומות, גם פה, לאט לאט, עמדו בעיניים עצומות, ושימו לב מה עושות העיניים עכשיו כאשר אתם באים לעמידה. מה עושות העיניים ברגע שכפות הרגליים מונחות על הרצפה? מה קורה עם הצוואר? מה קורה עם הראש? ובעיניים עצומות עדיין, שימו לב, היכן מתמקם הראש על עמוד השדרה? אם היו לכם, אם הייתה לכם יכולת מיוחדת כמו של גיבורי העל של מארוול, והייתם יכולים להוציא קרן לייזר מהאישון, קרן לייזר שתלך ישר אל הקיר, עכשיו בעיניים עצומות, איפה קרן הלייזר הזאת הייתה פוגעת על הקיר? באיזה גובה מהרצפה? עכשיו לרגע, מבלי לפקוח את העיניים, לכו מעט קדימה. מבלי להתקל בקורסה או בשולחן או במיטה, לכו מעט קדימה. ברגע שאתם מתחילים ללכת, שימו לב מה עושה הראש ומה עושות העיניים. לכו מעט קדימה, לכו מעט אחורה. מה עושות העיניים בתוך הארובות שלהם כאשר אתם מתחילים ללכת? עכשיו עמדו באיזשהו מקום, ולאט לאט תנו לעיניים להיפתח. לאט לאט תנו לעיניים להיפתח, ושימו לב היכן העיניים נעצרות על הקיר שמולכם. תנו להם לעלות מעט למעלה, תנו להם לרדת מעט למטה. הקשיבו לתחושה בקרסוליים כאשר העיניים עולות ויורדות. מה עושה הראש עכשיו? הראש עוקב יותר אחרי העיניים או עוקב פחות אחרי העיניים? ולכו קצת גם בעיניים פקוחות, שימו לב לתחושה של הדריכה מעל כף רגל ימין, מעל כף רגל שמאל. בואו לעמוד באיזשהו מקום, איזשהו מקום בחדר. תעבירו את המשקל מעל כף רגל ימין ותנו לכף רגל שמאל לצוף. לקחו פה את העיניים ימינה ושמאלה, ושימו לב באיזה אופן אתם חשים את שיווי המשקל שלכם על, מעל כף רגל ימין. אולי אתם גם יכולים לזכור איך הייתה התחושה בתחילת הסדנה הזו, אי שם לפני כשעתיים. עצמו את העיניים,
העבירו את המשקל לכף הרגל השנייה, שימו לב מה קורה כשאתם מעבירים את המשקל לכף הרגל השנייה. שוב, פיקחו את העיניים. שימו לב, היכן על הקיר נתקעות העיניים. מאוד יכול להיות שמעל רגל שמאל, זה יהיה שונה מאשר רגל ימין. וגם פה, קחו את העיניים ימינה ושמאלה. שימו לב מה קורה מעל כף הרגל, מה קורה עם שיווי המשקל שלכם כשאתם עושים. עזבו את זה, לכו לכם בחדר, או שבו לכם. מה שטוב בהשתלמות שנעשית בבית, זה שאם בא לך מיד אחרי ההשתלמות לחזור למיטה, ללכת לישון קצת, המרחק בין המזרון שעליו עשיתם את השיעור לבין המזרון שעליו תשנו, הוא קטן מאוד. מכיוון שממילא אי אפשר לצאת החוצה ולא צריך להצדיק את הקיום שלנו בשום צורה, אז יכול להיות רעיון לא רע. עכשיו, אם רוצים לשאול שאלות ולהעיר הערות, אנחנו יכולים לעשות את זה דרך הצ'אט, דרך המקום שבו אתם יכולים להרים יד. להרים יד, יש לכם, האמת היא שאני לא בדיוק זוכר איפה זה נמצא, נדמה לי שזה נמצא בצ'אט. לא, אוהד, זה בתוך הפרטיסיפנטס, אתה לוחץ על הפרטיסיפנטס, נפתח ריבוע ולמטה יש raise hands. אוקיי, יופי, תודה. אז אתם יודעים עכשיו איפה זה, ומי שרוצה לשאול שאלה, שירים יד וכך נוכל לעשות סדר בדברים, ואני אראה את זה פה. אני אמור לראות את זה. כן, אני רואה שגדי הרים יד. אז אני יכול לעשות לגדי אנמיוט. גדי, עכשיו כולם שומעים אותך. היי, האמת, הרמתי בטעות, אבל היה נהדר, תודה רבה. ממש מעייף, הרמתי כי חשבתי שזה לעשות ככה תודה או משהו כזה. טוב. אבל תודה רבה. בשמחה. בשמחה. לכמה שאלות שנשאלו במהלך ההפסקה, מישהו או מישהי שאלו על ההבדל בגודל בין שתי העיניים. מישהי אמרה שעין שמאל שלה בדרך כלל יותר קטנה, ואחרי השיעור שתי העיניים נראו, אולי גם הרגישו שוות. הגודל של העין, אנחנו יכולים להבחין בין גודל מוחלט של העין, ותמיד יש הבדלים בין צד אחד לצד שני, לבין המתח שיש סביב העין וגורם לה לחוש קטנה יותר, לבין היכולת שלנו לחוש מה קורה בעין ימין ובעין שמאל. כמו ההבדל והתחושה שיש בין יד ימין ליד שמאל, יש גם הבדל בתחושה בין עין אחת לעין שנייה. לא רק בתוכן של התחושה, אלא גם בזמינות של התחושה. מה שאולי יכולתם לחוש במהלך השיעור. אוהד? כן. שלום, רציתי לומר שהייתה לי חוויה מדהימה, שראית את השקופית של העין, באיזשהו שלב זזתי אחורה, עד שהרגשתי שהעין של השקופית מתבוננת בי. וזו חוויה שבעצם להיות במרחב יותר אולי פתוח,
מרחב גם מתבנן בי, או הטבע, בתוך בניינים אני לא נותנת לבניין בין 30 קומות להתבונן בי. וזו חוויה ממש חיים. המוטיבציה שלי לעיסוק בעין מהכיוון הזה ולא מכיוון הראייה היא חלק מהעניין שיש לי באופן שבו אנחנו תופסים את המרחב מסביבנו. אפשר לומר, ובטוח שרבים מכם יחלקו עליי, אבל אנחנו עובדים הרבה מאוד פעמים במה שאפשר לקרוא לו body wise, מתוך תחושת הגוף. הראייה והשמיעה הם, ביחד עם החוש הווסטיבולרי, הדברים שמחברים אותנו לתחושת המרחב, לספייס ווייז, שזה אחד התחומים שנחקרו אולי הכי פחות, בכלל, באופן מדעי. ואני עוסק בזה הרבה, או עסקתי, עוסק בזה הרבה מכיוון השמיעה, אני עובד הרבה מאוד עם מוזיקאים, ושלב מסוים התחלתי להבין שאנשים מקשיבים אחרת מאוזן ימין ומאוזן שמאל, ושזה מאוד משפיע גם על ארגון הראש. ולא פעם ולא פעמיים מצאתי את עצמי עם אנשים שסובלים מקשיים ובעיות בגלל מאבק או התנגדות או קונפליקט בין עין שמחפשת להסתכל בעולם מזווית מסוימת ואוזן שמחפשת לשמוע את הדברים מזווית אחרת. והצוואר שקורע תחת הנטל. כן. אני רוצה להגיד משהו, אני לא יכולה לכתוב כל כך הרבה, אז אני אגיד. קרה לי משהו נורא מעניין, כשעשינו את התאום בין הרגל לעין ועל הבטן, עם הכפות הרגליים למעלה, שהיה בהתחלה רגל ימין עם העיניים, וכשהיינו צריכים להפוך את הכיוון בין הרגל, בין כך הרגל לעיניים, בכלל לא הצלחתי לעשות את זה. רק כשעברנו לרגל השנייה, לאט לאט, כאילו המוח שלי לאט לאט התחיל לקלוט מה אני, אבל הרגע היחיד שיכולתי באמת לעשות סיבובים מנוגדים בין הרגליים לעיניים, זה היה רק עם שני הרגליים ביחד. אני התכוונתי, כמובן, כשמתכננים סדנה כזאת, יש הבדל בין הרצוי למצוי, במובן זה שהתכוונתי לעשות יותר בכיוון הזה. עשיתי משהו שהוא בסך הכל בסיסי משורה של כמה וכמה שיעורים, סביב התאום בין העיניים לקרסוליים. ושוב, הסיבה המרכזית לתאום הזה, או לעבודה על התאום הזה, היא שכאשר האדם עומד זקוף, מה שקורה סביב הקרסוליים, המידע שמגיע למוח מאזור הקרסול, מתואם בצורה מאוד מסוימת עם מה שקורה סביב העיניים, המידע שמגיע למוח על המרחב, מהעיניים. אני מקווה שבסוף השיעור הרגשתם גם שינוי בציר האורך של הגוף ובאופן שבו המשקל מונח על כפות הרגליים. והצורך לתאם בין שני הדברים, לא הצורך, אבל האפשרות לתאם בין שתי התנועות האלה, עושה משהו נפלא בכל הגוף. אפשר לדבר שעות על המנגנונים שעומדים מאחורי זה, אבל התאום, ועשינו באמת מעט, אתם יכולים לקחת את זה כל אחד לכיוון החקירה שמעניין אותו, להאיץ בצד אחד, להאיץ עם העיניים, להאיץ עם הרגליים, לקחת רגל אחת פנימה, רגל אחת החוצה, עין אחת פנימה, עין אחת החוצה. מה שאני מרגישה זה ש... אם מאמנים מספיק את כל צד, כי את שני הצדדים ביחד זה יותר קל, אם מאמנים מספיק את כל צד, אז המוח יכול לקבל את האי-תאום הזה שבין
אבל זה לוקח הרבה זמן, שבין להזיז את הקרסול לכיוון אחד ואת העיניים לכיוון אחר, כשעושים עם שניהם ביחד, אז המוח מוכן יותר. שכל אחד בנפרד, אז זה כבר כאילו, צריך לאמן את זה. זה משהו מאוד מאוד מעניין מה שקורה. זה ללא ספק משהו מאוד מעניין. מישהו שאל אותי פה על עניין בחילה, שאני מאוד מקווה שאף אחד מכם לא חש בבחילה. בחילה קשורה במידה רבה לחוסר היכולת של העין למצוא את עצמה בכל מיני מקומות. וברגע שהעין הולכת לאיבוד, התאום שלה עם החוש הווסטיבולרי נפגם, התאום ההרגלי. כל הקטע של תאום העין עם החוש הווסטיבולרי זה אחד מהרפלקסים החשובים ביותר ביכולת שלנו למצוא יציבה. מי שרוצה לחפש על זה חומר, זה נקרא VOR, Vestibular Ocular Reflex. וברגע שמשהו נפגם שם, התגובה המיידית היא בחילה, אובדן האופק מביא לבחילה. מה עושים במקרה הזה? עובדים קצת ונחים הרבה. קודם כל, עובדים קצת ונחים הרבה. לגבי שאלת המשקפיים, מי שמרכיב משקפיים יש לו מגבלה על תנועת העין, מכיוון שהעין... משהו שמחפש אותנו. העין מוגבלת לאותו מקום שבו רואים טוב במשקפיים. נסו, אלה שמרכיבים משקפיים באופן הרגלי, נסו להסתכל מעל למסגרת, או מימין למסגרת, או משמאל למסגרת, משנה הרבה פעמים את נקודת המבט על העולם. והמשקפיים מאוד מגבילים גם את תנועת הצוואר, כי העין הולכת לחפש בתוך המשקף, הולכת לחפש את הנקודה ההרגלית, והראש בדרך כלל עוקף, ומה שמתקבל זה מגבלה מאוד גדולה. לכן העניין של להוריד משקפיים מדי פעם, בלי להתקל בעמודי חשמל, זה תרגיל שיכול מאוד לעזור לעין להתחיל לזוז ממקום למקום באופן חופשי יותר. הייתה לי חוויה מאוד מעניינת גם כן עם להסתכל על התמונה של העין, כי הרבה פעמים אומרים לנו לנסות ולהתנתק מכל הידע המוקדם שלנו ולנסות להיות טבולה ראסה, ופתאום כשהסתכלתי על העין הזאת, שמתי לב איך העיניים שלי נמשכות לאישון. פשוט כמו מגנט. מין תחושה של התפנתות לתוך האישון הזה. האישון שבתמונה. לאישון שבתמונה. וחשבתי לעצמי שזה מה שקורה לתינוק כשהוא רואה את הפרצוף של אדם בהתחלה. שהוא נמשך אל העיניים. רואים את זה שתינוקות מסתכלים, כשהם רואים בהתחלה פנים, הם מביטים לעיניים. לעיניים ולפה. לעיניים ולפה, כן. וזה היה לי ממש מרתק, ההרגשה הזאת שאני נמשכת לתוך העין. וזה... יכולת לחזור להיות תינוקת? לחלקיק שנייה, ואני חייבת להגיד שבהקשר של הראייה אני עובדת על זה בעצמי לפעמים, בגלל שכשתינוק מתחיל לראות, אז אין לו יכולת ראייה תלת-ממדית, והוא מסתכל על האצבעות שלו בלי תפיסה תלת-ממדית. ולשבת ולהסתכל על האצבעות שלך מול הפנים, בלי להתמקד. ובלי לחפש את המיקוד, אתה תפס פתאום מרחקים ודברים אחרת לגמרי. כמו קלוידוסקופ קצת. לכן ניסיתי בתחילת ההשתלמות להפריד בין המרכיב של הראייה, שאנחנו נותנים לו המון חשיבות, האם אני רואה טוב, לא רואה טוב, וההתכווננות שלנו הרבה פעמים היא אל תוך המיקוד, אל תוך הריכוז.
שזה דבר חיובי וטוב כשלעצמו, אבל הרבה פעמים הוא בא על חשבון האפשרות האחרת. זאת שאת מדברת עליה עכשיו מזווית נוספת. לכן הפרדתי בין ראייה לבין תנועת העין. אפילו שבמציאות כמובן שזה לא נפרד. כן. אנחנו מתקרבים ל-12:10, כאילו, 11:10 שעון אירופה. אם יש עוד שאלות, אז בואו ניתן לזה 5 דקות כזה שנתחום את הזמן. הוא הבטיח לנו, הבטחת לנו עד שתגיד לנו מאלכסנדר ינאי או עוד איזה שיעורים שקשורים שכדאי לשים אליהם לב. הנה אני עושה את זה. זה רק רשימה חלקית, כמובן ש... כמובן שה... רק שנייה. אני רציתי להגיד בינתיים שאני הרגשתי שאת ההשפעה הכי חזקה בשיווי משקל, כאילו בסוף השיעור אני פשוט הרגשתי על רגל אחת שאני יציבה כמו שמעולם לא הרגשתי. כן. תודה. בשמחה. זו הייתה הכוונה המרכזית בשיעור. הקשר של שיווי המשקל. כתבתי לכם בצ'אט, זה נעלם מהר מדי, זה בא והלך. אני אעתיק את זה ואני אשלח את זה במייל לכולם. בסך הכל כתבתי 4 או 5 שיעורים, כמובן שאפשר לקשר את כל מה שעשינו לכל כך הרבה שיעורים אחרים, שזה תהיה סדנה לפני עצמה. שוב, מה שעשיתי היום זה חלק מה... שיעורים שעשיתי בשנה שעברה, כל השנה עם קבוצת הנחיה שיש לי, שבקבוצה, בשיעורים שבועיים חקרנו את הנושא הזה. אפשר לדבר על זה עוד שעות. אני רק אגיד עוד משהו, סליחה, כדי שתדעו, היות ואני מקליטה את ההרצאה הזאת, ואני מעלה את זה ליוטיוב, הרשימה של השיעורים, תהיה מופיע גם ביוטיוב, אם לוחצים שם על חץ למטה, זה יופיע לכם, אתם לא תצטרכו לחפש את זה. בסדר? כן. עכשיו, חלק מהאנשים שאלו לגבי חידוד הראייה, זה התחום שלא רציתי להתעסק בו יותר מדי. מי שמכיר את העבודה של בייטס, את שיטת בייטס, יכול לפנות לשם כדי למצוא הרבה מאוד הרבה מאוד שיעורים, הרבה מאוד עבודה שעוזרת בחידוד ובשיפור הראייה. יש הרבה מאוד חומר על הנושא, יש לא מעט אנשים שעובדים בתחום בארץ, ורק חפשו אותם. וגם שיטת מאיר שניידר. וגם השיטת מאיר שניידר, כן. שהוא קצת יותר משלב תנועה עם ראייה, אם הבנתי נכון. זהו. טוב. רציתי להגיד תודה רבה. תודה לאוהד, ששמח לבוא שמח לבוא ולהרחיב את ידיעותינו, בתחום שפחות אנחנו עוסקים בו. בצערנו, אנחנו צריכים יותר לדעתי. תודה לכל מי ומי שהשתתף, היו בסביבות 160-170 אנשים במהלך ההשתלמות הזאת, וזה מרחיב את הלב לראות את ההיענות ואת עצמה לדעת. כתוב, אוי, זה ביטוי כזה, אוי כל צמא לכו למים, ואין מים אלא תורה. אני לא משווה את תורת השם לתורתו של משה, ובכל זאת, זו תורה וזו שכרה. אז תודה רבה רבה לאוהד, שמספרד הרחוקה הרחיב את ידיעתנו. תודה רבה לכל המשתתפים. תודה רבה לך. אני מבקשת את זה. תודה רבה על כל העבודה הזאת, זה פשוט מתנה. תודה. תודה רבה לכם על האפשרות.
ורק אני מבקשת עוד דבר אחד, אני יודעת שאתם רוצים את ההקלטה. אני קיבלתי בפעם הקודמת איזה 30 מיילים רק מתי תעלה ההקלטה. למחשב לוקח זמן לאבד את זה, ולהעלות את זה, ולי יש עוד כמה עיסוקים בחיים. אז כשזה יעלה, אתם תקבלו אימייל. מעניין. שבוע הבא, אם ירצה השם, שבוע הבא, אם ירצה השם, תהיה השתלמות ביום שישי, א' כל המועד, בין השעה 10-12 עם יהודית סילבר, על חרדה. יום שישי, לא יום חמישי, כי יום חמישי זה חג הפסח, אז ביום שישי, בין 10-12 בשבוע הבא. נשמח לראותכם. נהדר. תודה לכולם. תודה רבה. אני סוגרת את הפגישה. תודה רבה. טוב, להתראות. תודה רבה. תמח לכולם. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. תודה רבה.